וגם גילו, אני רגע אוריד את המיקרופון, גם גילו שלא חשוב כמה נסובב ונבלגם ונערב את הקובייה, גם גילו שלא חשוב כמה נסובב ונבלגם ונערב את הקובייה, אפשר לפתור אותה תוך מקסימום, 20 צעדים. 20, וזה גם נקרא מספר האלוהים, לא בקטע רוחני, פשוט קרה כל המספר הזה בעולם נקרא מספר האלוהים. זה לא בן אדם גיל הזה, יש מחשבים של גוגל, גילו בשנת 2010, היו צורבי טסטים עד שהגיעו למספר 20. ולמה אני אומר מקסימום 20? כי אם, נגיד אני אעשה ככה סיבוב אחד, שתי שכבות לבנות ושכבה אחת אדומה, כרגע הקובייה היא לא מסודרת ומעורבבת, אבל בצעד אחד אנחנו פותרים. בסדר? בגלל זה יש, זה מקסימום 20. יש ערבוב אחד שנקרא סופר פליפ, שאי אפשר לפתור אותו בפחות מ-20. בגלל זה המספר הוא 20, ואם ככה אמרנו מצד אחד פתרון, ואם אני אעשה נגיד, לא יודע, נגיד משהו כזה, עכשיו עם בערך 4 צעדים מלפתור את הקובייה. ואם אני אעשה עוד נגיד ככה, עכשיו עם בערך 10 צעדים. אבל מה אמרנו שמספר האלוהים? 20. אז ניתן עוד איזשהו כזה. לרבב עוד? כן? כן, ספרת? אז עכשיו אנחנו על 20? למה? עכשיו זה כבר 20. אבל אתה יודע, זה לא משנה, למה איתמר? כי אני לא פותר את הקובייה בזה לכאן וזה לכאן ובודק ומחפש. אני פותר את זה בעזרת הדמיון והמחשבה. זה אומר שככה הקובייה נראית כשהיא בערך 20 צעדים להיות פתורה, רק בדמיון. תנסו לדמיין איך הקובייה הזאת תראה אם היא תהיה 10 צעדים להיות פתורה. וכל הצעד, לכי תראה אם היא תהיה רק 5 צעדים להיות פתורה, ולכי תראה אם היא תהיה רק צעד אחד להיות פתורה, ותראו שבלי שנעשה כלום, נחזור למצב הראשון. שתי שכבות לשכבה וצעד אחד, פתר. אבל זה, כל זה, עדיין זה, אני עשיתי את זה, ותגידו, אבל אירו, אתה הקוסם, אתה פאפה. טוב, אני לא מאמינה שזה כפתור. אל תגלה, אל תגלה. אבל, איך קוראים לך? לירון. לירון, זה עזור לי? לכי, שקד רוצים. בואי, תעבדי פה לידי. רמקול, רמקול. מיקרופון. טק, שנייה, טק, טק. תעשי לי למה אני אקרא טק, טק. טק, טק, יפה, עצרי, עצרי, עצרי. תקשיבו מה אני עכשיו עושה. אני הולך לערבב את הקובייה. לירון, מוכנה לזה? אני מערבב את הקובייה, ואני גם זאת אותה באוויר כדי שלא יהיה לנו פה... זה אמיתי. מערבב, ואתן עוד סיבוב שלא תעקבי. לערבב לעוד? עוד, אוקיי, תהיה את החברים, ישר צועקים להרבה עוד. ועכשיו, חברים, לא אני, לירון הולך לסדר את הקובייה. אבל, לירון עכשיו תגיד לנו, אבל בחיים לא פתרתי קובייה הונגרית. נכון, בחיים לא. בחיים לא פתרתי קובייה הונגרית. יפה, אבל, תסתכלי על הקובייה, לא לירון הולך לסדר את הקובייה, אתה תמודה של לירון הולך לסדר את הקובייה. זה אומר שבזמן שאני מראה לה את הקובייה, תת מודע שלה לומד הקובייה, תגיד לי אם אתה נהיה לך מספיק? מספיק. בואי תעשי עוד צעד, ייקח לך שכולה. אני לוקח את הקובייה, עם כל הבלגן, לירון, עתידי, אני לוקח אותה מאחורי הגב, בפוטפסי, תעצמי את העיניים, טק טק כמו מקודם, תגידי טק טק. טק טק. תדמייני את הקובייה נפתרת, תדמייני לך צובים כאלה לצובים, אדומים לאדומים, כל הלבנים מתלבשים על אותה פאה. כשבדמי אחרך היא פתורה, תעצרי, אל תוציא ידיים, רק תעצרי. עצר? תפתחי עיניים, לא תוציא אותה עדיין. בדמיון פתרת אותה? כן. וסיבת הקובייה מאחורי הגב? כן. ובדמיון פתרת אותה? כן. תוציא. וואו, וואו. הוא גדול, הוא גדול, הוא גדול. הוא גדול, הוא גדול, הוא גדול. הוא גדול, הוא גדול, הוא גדול. ביחד עם הגדולה. מה זה? נכון, אני התרגשתי כי אני קיבל את הקרדיט, אבל יש את העבודה. אני רק באתי לקחת את הקרדיט. אז היא שוליית הקוסם מהיום. היא שוליית הקוסם.